Baruch Shamar Behayah Haolam Baruch Hu Baruch Omer Veozeh Baruch Otzerum Kayem Baruch Ose Bereshit Baruch Merachem Al Haaretz Baruch Merachem Al Haberiyot Baruch Meshalem Sachar Tov Lirab Baruch Haila'an Bekayam Lanetzach Baruch Podium Atzil Baruch Shemo Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Ha'el Ab HaRachman המהולל בפי עמו משובח ומפואר בלשון חסידיו ועבדם ובשירי דוד עבדך נהלל לך אדוני אלוהינו בשבחון ובזמירות ומגדלך ונשבחך ומפרך בין המליכך ונזכיר שמך מלכנו אלוהינו יחיד חי העולמים מלך משובח ומפואר עד עד שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות אמן מצמול לתודה הריו לאדוני כל הארץ עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצאן מרעיתו, בואו שירה בתודה חצר אותה בתהילה. הודו לו ברכו שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו ועד דור ודור אמונתו יהי כבוד אדוני לעולם ישמח אדוני במעשיו יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם ממצרך שמש עד מבוא מהולל שם אדוני רם על כל גויים אדוני על השמיים כבודו אדוני שמך לעולם אדוני צריך לדור ודור אדוני בשמיים הכין כיסו ומלכותו בכל משלה יזמחו השמיים ותגל הארץ ויאמרו בגויים אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם בעין אדוני מלך עולם בעין עבדו גויים מארצו אדוני יפיר עצת גויים הני מחשבות עמים רבות מחשבות בלב איש בעצת אדוני כי היא תקום עצת אדוני לעולם תעמוד מחשבות ליבו לדור ודור כי הוא אמר ויהי הוא ציבה וימות, כי בחר אדוני בציון יבא למושב לו, כי יעקב בחר לו יא, ישראל לסגולתו, כי לא יתוש אדוני עמו, ונחלתו לא יסוב, מהורחום יחפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיבה פה, ולא יאיר כל חמתו. אדוני הושיע המלך, יננו ביום קורנו. עזרי יושב בביתך, עוד יהללו חזלה, עזרי עם שככה לו, עזרי עם שאדוני אלוהם. תהילה לדוד,
ארום ממך אלוהי המלך, ואברך שמך לעולם בעת, וכל יום אברכך, ואהללה שמך לעולם בעת. גדול אדוני מולל מאוד, בל גדולתו אין חקר. דור לדור ישבק מעשיך, וגבורתך יגידו, הדר כבוד הודיך, בדברי נפלותיך שיחה. בתזוז נורותיך יאמרו, גדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביאו בצדקתך ינננו. חנון מרחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כאבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להודיע לפני אדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל העולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, בית זוקף לכל הכפופים. נכון אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. רצון יראיו יצא בשבתם, ישמע ביושיהם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר, ויברך כל בשר שם קודשו לעם בעת. ואנחנו נברך ים, מעתה ועד עולם, הללויה. הללויה, הללי נפשי את אדוני. הלל אדוני בחיי. עד זמרה לאלוהי ביודי, אל תפתחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה. תצא רוחו ישוב לאדמתו, ביום ההוא עבדו אשתו עינותם. אשרי של יעקב בן זרוע, סיברו על אדוני אלוהיו, עושה שמיים ארץ, את הים ואת כל אשר בעם, השומר אמת לעולם. עוזי משפט לשוקים, נותן לחם לרעבים. אדוני מתיר אסורים, אדוני פוקח עיוורים, אדוני צוקף כפופים. אדוני אוהב צדיקים, אדוני שומר את גרים, יתום ואלמנה יודד, בדרך רשעים יעבד, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. הללויה, כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים לתהילה. בונה ירושלים אדוני נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור הלב ומחבש לעצב אותם. מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא. גדול אדוננו ורב כוח, לתבונתו אין מספר. מעודד ענבים אדוני משפיל רשעים עד הארץ. ענו לאדוני בתודה, זמרו לאלוהינו והכינור. המעשה שמיים ביבים, המכין לארץ מטר, המצמיע חרים חציר. נותן לי במלחמה, לפני עורב אשר יקראו. לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקי האיש. ירצה רוצה אדוני את יריו, את המייחלים לחסדו. שבחי ירושלים את אדוני. הללי אלוהי ציון,
תחיצח בריחש שעריך, ורח בנייך בקרבך, חסם גבולך שלום, חלב חיטים גזביך, חשולך אמרת וארץ. עד מהרה ירוץ זהברו, חנותן שלקת סמר כפור כאפר יפצר, משלי קרחו חפיתים. לבני קרתו מי יעמוד, ישלח לברו וימסם ישב, רוחו יצלו מים. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה כן לכל גוי ומשפטים. ועל ידעום, הללויה. הללויה, הללו את אדוני מן השמיים. הללוהו במרומים. הללוהו כל מלאכיו. הללוהו כל שביו. הללוהו שמש בירח. הללוהו כל כוח מאור. הללוהו שמי השמיים. והמים אשר מעל השמיים. יהללו את שם אדוני, כי הוא ציווה ונבראו. ביה עמידם לעד לעולם, חוק נתם בלא יעבור. הללו את אדוני מן הארץ, תנינים בכל תהומות. אשו ארץ שלך בקיטור רוח שערה עושה דברו. הערים בכל גבעות, אצפרי בכל הארצים. אהיה בכל מהמה רמז בציפור כנף. מלכי ארץ בכל לאומים, שרים בכל שופטי הארץ, בחורים וגם בתולות, זקנים עם נערים יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ בשמיים. בירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל, עם קרובו, הללויה. הללויה, שירו לאדוני שיר חדש, תהילתנו בקהל חסידים, ישמח ישראל בעושה בני ציון יגילו במלכם, יהללו שמו במחול, בטוב וכינו יתזמרו לו, כי רוצה אדוני בעמו. יפאר ענבים בישוע, יאלצו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם, רוממות אל בגרונם, וחרב בפיות וידם, לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים, לסור מלהם בציגים, בנכבדיהם בחבלי ברסל, לעשות בהם משפט כתוב, הדרהו לכל חסידיו, הללויה. הללויה, הללו אל בקודשו, הללוהו ברגיעות זו, הללוהו בגבורותיו, הללוהו כרב גודלו, הללוהו בנתק השופר, הללוהו בנבל בכינור, הללוהו בטוף ומחול, הללוהו במינים בעוגב, הללוהו בצלצלי שמע, הללוהו בצלצלי תרוע, כל הנשמה תהלליה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך אדוני מציון, שוכן ירושלים, הללויה. ברוך אדוני אלוהים, אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ. אמן ואמן. ויברך דוד את אדוני לעיני כל הקהל,
ויאמר דוד ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מעולם ועד עולם לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח בהוד כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל ראש והאושר והכבוד מלפניך ואתה מושל בכל ובידיך כוח וגבורה ובידיך לגדל וחזק לכל ואתה אלוהינו מודים אנחנו לך ומהללים לשם תפארתך ויברכו שם כבודך ומרומם על כל ברכה וצלילה אתה הוא אדוני לבדיך, אתה עשית את השמיים, שמהשמיים בכל צבם, הארץ בכל אשר עליך, הימים בכל אשר בהם ואתה מחיה את כולם, וצבא השמיים לך מצטחבים, אתה הוא אדוני, הוא האלוהים. אשר בחרת באברהם, והוצאתו מאור כשדים, ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבדו נאמן לפניך, וחרוד עמו הברית לתת ארץ הכנעני, החיתי, האמורי, והפריצי, והיבוסי, והגרגשי, לתת לזרעו ותקם את דבריך, כי צדיק אתה, ותרד עוני אבותינו במצרים, בצעקתם שמעת על ים סוף, ותיתן אותות ומופתים בפרעה ובכל עבדיו, ובכל עם ארצו, כי אתה כי הצידו עליכם, בתעש לך שם כהיום הזה. והים בקטע לפניהם ויעברו בתוך הים ויבשה בדרובדיהם השלכת במצולות כמו אבן במים מעשים ויושע אדוני ביום מהו את ישראל מיד מצרים ביד ישראל את מצרים עד על שפת הים ויער ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים בירוהם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור השירה לאדוני כי גאוגה סוס ברוכבו רמה בים עוצי בצמרת ים ויהי לי לישוע זה אלי במהו אלוהי אבי בהר וממן הוא, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, מרכבות פרעה וחילו, ירה בים ומבחר שליש שם, תובעו בים סוף. תהומות יחזיומו ירדו, במצולות כמו אבן. ימיניך אדוני נדרי בכוח, ימיניך אדוני תרצו אויב. וברו ביונך תהרוס, קמך תשלח ארוניך, יאכל למוק הקש, וברו אכפיך, נרמו מעין יצבו חמונד, נוצלים קפה ותהומות בלב ים. אמרו יבר דוב אסיך, החלק שלל תין לימון אשי, אריק חרבי תורי שמו ידי, נשבת ברוחך כסמו ים, צללו כעופרת במים אדירים,
מי חמוך ולעם אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות דוזפלה, נתת ימינך תבלי מוארץ, נחת בחסדך אנזוגלת, נהלת בעוזך על נמי קודשך, שמעו עמים ירגזון, חילחץ יושב פלשת, עד זניבלו אלוף אדום, אלה מואב יוחד זה מורם. נמוגו כל יושבי חנן, טיפול עליהם מטה בפחד בגדול זרוע חי נמוקבן. עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור המצוגנית, תביאו אמו ותיתה אמו בהר נהלתך, מכון לשמתך פעלת אדוני מקדש, אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך לעולם בעד, אדוני ימלוך לעולם בעד, אדוני מלכות דקאים לעלם ולעל מעל מים, כי בסוס פרו ברכבו מפר שב בים וישב אדוני עליהן את מי הים, ובני ישראל הלכו בשבשה בתוך הים. כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים, ועלו מושיעין בהר ציון לשפוט את חריסה, והיית לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. ישתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ. כי לך נאה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם בעד. שיר ושבחה הלל בית זמרה, עוד וממשלה נצח גדולה, גבורה תהילה ותפארת, קדושה ומלכות, ברכות והודאות לשמך הגדול והקדוש ומעולם ועד עולם אתה אל. ברוך אתה אדוני מלך גדול ומולל בתשבחות, אל ההודעות אדון הנפלאות, בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי העולמים, אמן.